לייב פארק ראשון לציון, חול המועד סוכות. מתי? 15 באוקטובר. תודה רבה. מה, אתה גם הולך להיות? אז רבי... עם כל האורחים שיש לנו פה? אני אהיה שם בטוח. וואי, וואי, הולך להיות תורף נראה. מי שרוצה להגיע, פשוט מאוד, הטלפון הוא 2... 4... 9... 8... בסוף 2... זה בראש שלי. אז בין האורחים הנכבדים, אגדות נרקמות בלילות. זה שם המופע, והיא באמת סוג של אגדה. אמת. זה אבא בן. היקרה שלנו. עם השירים המדהימים, נכון? אירחנו אותה לא מזמן, גם המחרוזת כל כך קצבית ושמחה. זמרת בז'ונגלר. כפרה על הגרון שלך, אוהבים אותך ומחכים כבר לופת. מחכים, מחכים. זה אבא בן איתנו בלייב פארק, ראשון לציון, חול המועד סוכות, 15. מחכים לכם. זפה TV!